שיחה עם מר דוד גלס, יושב ראש הוועדה שנתמנתה לבדוק את בעיות חילול הקודש בהר זיתים, ובמקומות הקדושים, ברחבי השטחים המוחזקים כיום, שהיו בשטחה של ירדן. מר גלס, מה היקף ההרס שנתגלה לכם בעקבות עבודתכם? אנחנו גילינו הרס כמעט טוטאלי. של בתי כנסת, קודם כל בעיר העתיקה, מתוך 58 בתי תפילה שהיו בעיר נהרסו כ-56 לגמרי וחוללו בצורה אה, נוראה. יחד עם זאת, גילינו חורבן שבג... באחוז, בשיעור של 80% אחוז, בבתי העלמין בהר הזה